בוודאי. אכן כך, אכן כך. תודה רבה, יערה. טוב, שרון, כולם חכים שנדבר על תקיפה בסוריה שהייתה, לא יודע מי עשה אותה, ועל אירועי הקורונה למיניהם, הפתיחה והסגירה של הסגר, אבל אני אעשה מה שכולם עושים. יש שלג או לא יש שלג? לא, האמת שכאילו, לא משנה לאן אני הולכת, מתקיפים אותי עם השאלות האלה. אני לא חשבתי אחרי. חברים, זה עוד מוקדם מדי, זה רחוק, זה בקצה התחזית. ברגע שיהיה משהו אמין, מוסמך, אז אנחנו נגיד. נגיד לך משהו, לא רק שמתקיפים אותך, גם מתקיפים אותי, זאת אומרת. כי אתה מכיר אותי. טוב. אני עכשיו אחרי על מזג האוויר. אנחנו ערב ערב, מיד מתחילים. עכשיו לדברים החשובים באמת. הבטחנו, תקיפה, גבול סורי, עיראק, הנה רועי שרון כבר נמצא איתנו, שלום רועי, מה שלומך? יש שלג בירושלים? אתה רואה? זה לא הפעם הראשונה שהוא שואל אותי. לא, מה? אבל אני רוצה לך את התשובה שנתתי לכולם. אני אגב לא יודע את התשובה. אתה יודע? היא יודעת, היא לא רוצה, היא מבטיחה את זה לצופים כל כך. יש כאן איזה פטנט כזה. לא, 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 זה באמת, זה לא אמין בטווח הזה, אבל הדברים שלך כן. איפה את הדרמה סביבה, אתה יודע. אז לפי פרסומים בעיראק, חיל האוויר הישראלי תקף הבוקר, בשעות האור יום, תקף מיליציה איראנית שהעבירה אמל"ח לתוך שטח סוריה. התקיפה, לפי אותם פרסומים, הייתה בשטח סוריה, בגבול סוריה-עיראק. אם אנחנו יכולים לראות את המפה, אזור שהוא בערך 500 קילומטר משטח ישראל. זה צילום שמופץ בשעות האחרונות שם בכלי תקשורת ערביים בעיראק. עצם העובדה שזה בבוקר, על מה זה מעיד? זה מעיד על זה שהיה מידע מודיעיני קונקרטי על משהו דחוף. מה זה משהו דחוף? זה אומר אמל"ח שאולי הוא מתקדם מאוד, שישראל מאוד לא רוצה שיגיע לא לסוריה ובטח לא ללבנון, ושהוא יכול ללכת לאיבוד. ברגע שהוא נכנס לסוריה, הם יכולים להבריח אותו, להחביא אותו, להעלים אותו, ולכן מבצעים תקיפה כזאת כמעט מעכשיו לעכשיו. אני לא זוכר מתי פעם אחרונה במב"ם, במערכה שישראל מנהלת החשאית, עם העמימות, עם הפרסומים זרים, מתי פעם אחרונה חיל האוויר תקף באור יום. אני יכול להגיד לך על האזור הזה, שהייתה תקיפה אחת לפני פחות מחודש באותו אזור מרוחק, ואחת לפניה הייתה לפחות יותר משנה, ואזור לבוקמל זה אזור שיש שם הרבה פעילות של מיליציות שיעות, וגם הבוקר ככל הנראה, לפי אותם פרסומים, זה מה שהותקף שם. טוב, רואי, נחזור אליך בהמשך לעוד כמה וכמה נושאים. על השלג. אז גרינברג. נחזור לזה כמה פעמים. טוב, המסחר נפתח היום. בניגוד להנחיות יש לומר, ואנחנו רוצים להגיד שלום להדס גרינברג, שנמצאת בקניון בפתח תקווה. שלום לך. שלום לכם. כן, אני אתחיל ופשוט אראה לכם קודם כל מה מתרחש כאן. הכל סגור. היום הזה יתחיל בכל תרועה רמה של בעלי החנויות כאן, שחלקם, חלק לא קטן, פתחו כאן את החנויות, אבל ממש תוך זמן מאוד קצר הגיעו לכאן פקחים של העירייה. לאחר מכן שוטרים, הפקחים איימו על בעלי החנויות לסגור את החנויות לפני שיתנו דוחות. לאחר מכן גם הגיעו שוטרים לכאן, כשראו שנכנסים לכאן לא מעט אנשים, והם הזהירו את האזרחים, שאם הם ייכנסו לחנויות, הם גם ייכנסו. אז כמובן, זה גם הבריח מכאן את הקונים, שפשוט רצו לעשות כאן איזשהו סיבוב אחרי זמן כל כך רב ולרכוש משהו. אז אם כבר הזכרנו את האזהרות, ממש לפני זמן קצר התראיינה אצלנו שירלי פאר, המשנה למנכ"ל המשביר לצרכן, וממש בשעה זו, לפני רבע שעה, היא הייתה אצלנו בשידור. עכשיו היא כבר בתחנת המשטרה. למה? זימנו אותה לשידור. מכיוון שהמשביר לצרכן כאן בקניון הגדול בפתח תקווה היה פתוח, ואנחנו יודעים שבמשטרה כמובן יכולים גם לבחור מה לעשות בעקבות השימוע הזה, אם כמובן אולי גם לסגור את העסק, לא שבינינו כרגע זה אומר הרבה, כי גם ככה העסק הזה אמור להיות סגור. השאלה היא כמובן לכמה זמן או מה יחליטו לעשות במשטרה, בין היתר עם המשביר לצרכן. יש גם עוד כמה עסקים שזומנו לשימוע, וצריך להגיד שהיום הזה גם גרר כעס לא רק כאן בקרב בעלי החנויות שבסופו של דבר סגרו, אלא גם אזרחים. הגיעו לכאן מתחסנים שאמרו, איזה יופי, אנחנו יכולים היום לבוא לקניון, יש לנו תעודת מתחסן, נוכל אולי לקנות קצת, ליהנות מהעובדה שהתחסנו, סוג של הטבה. אבל הגיעו וגילו שמרבית החנויות סגורות, כי הממשלה בעצם לא מאפשרת את הפתיחה של הקניון. מאוד הביעו טרוניה גדולה על זו. והיו עוד אנשים שכעסו, אלה שלא התחסנו. למה הם כעסו? הם כעסו בכניסה, שלא נותנים להם להיכנס, בטענה שמדובר באפליה. אף אחד לא יוצא מרוצה, שרון ואורי, מהיום הזה כאן בקניון בפתח תקווה.
אוקיי, הדס, אנחנו מאוד מודים לך. תודה רבה. אגב, אולי אחת הפעמים הראשונות שיש אכיפה של ממש, זאת אומרת, בסיטואציות האלה. כן. ליאל, שלום, מה שלומך? הכל בסדר. הכל בסדר, אוקיי. מושלם. בוא נחליף מילה או שתיים על הסוחרים שהכריזו, אנחנו נפתח וככה וככה, והנה עכשיו מישהו שמע את ההכרזות האלה והוא מנסה לעצור את זה. כן, ממש ככה, כמו בקניון בפתח תקווה שבו ראינו את הדס עכשיו, יש עוד שני קניונים שנפתחו בקרמיאל ובבת ים, וכמו ששמענו שקרה בפתח תקווה, קרה גם בשני הקניונים האחרים, פקחים שמגיעים, רושמים דוחות, מחלקים אותם למנהלי החנויות, והסוחרים, אתה אומר, אורי, פעם ראשונה או אחת הראשונות שאנחנו רואים אכיפה משמעותית, הם כמובן טוענים, יש כאן אכיפה בררנית וכבר שולחים מכתב התראה לפני עתירה לבגץ, גם לשר לביטחון פנים אוחנה, גם למפכ"ל המשטרה קובי שבתאי, ואומרים למעשה... מה אומרות התקנות דרך אגב? זאת אומרת, מותר או אסור לפתוח חנויות? אסור לפתוח, התקנות לא השתנו, תקנות שקובעות שהדברים האלה סגורים לפי שעה. אנחנו ראינו את הדיון שאמור היה להיות בימים האחרונים, גם על מערכת החינוך וגם על המסחר. על מערכת החינוך בקושי הצליחו להסכים, אנחנו רואים את החריקות בפתיחה היום, כן כתום, לא כתום, כן אדום, לא אדום, מה שקורה בירושלים. לגבי המסחר אפילו לא הגיעו להחלטות, למרות דרישות שמגיעות יותר מהצד של כחול לבן בממשלה לפתוח, להציג איזשהו מתווה באמת בפורמט הזה, שהוא די דומה למה שבעלי העסקים עשו היום, פתיחה במסגרת של תו ירוק, דרכון ירוק, איך שנרצה לקרוא לזה, למתחסנים, למחלימים. אבל למעשה הפתיחה הזאת היא יותר כמו זעקת הצילו, נכון? כי הם אומרים, די, תתייחסו אלינו, תעשו משהו, והם עשו מעשה. ממש ככה, הרשתות הגדולות לקחו את החוק לידיים, או את מה שאין אומרות, הרי הדיון הוא ממילא, או לפחות השיח בשבועות האחרונים, כשהתחיל מבצע החיסונים, וכולנו התלהבנו והתרגשנו, וכבר חשבנו איך נצא נזכרים מהחיסון הזה. השיח היה שכשיהיו מתחסנים אפשר יהיה לפתוח, והם אומרים, אנחנו לא יכולים לחכות יותר. כל פעם משאירים את הדיון לגבינו בסוף. ואגב, לצורך העניין, גם במשרד האוצר אומרים, חייבים לפתוח גם את המסחר, הרי אם נמתין לפתיחת המסחר אחרי מערכת החינוך ולא נעשה את זה סימולטנית, מה שיקרה זה שפתחנו ממילא בנתוני תחלואה שהם די גבוהים, הפתיחה של מערכת החינוך תגרום לעלייה מסוימת במקדם ההדבקה, לאף אחד אין ספק בזה, שכשיש כל כך הרבה מפגשים ואינטראקציות חברתיות, המספרים יעלו. אם אנחנו לא פותחים את המסחר באופן סימולטני, לא נגיע אף פעם לסיטואציה שהמסחר נפתח בה. ואותה טענה לגבי אכיפה בררנית, אז לפחות טוענים ראשי המסחר, פורום הקמעונאים הגדולים, שהם נערכים לפתיחה של חנויות פופ-אפ, חנויות ככה מהרגע להרגע, במקומות שבהם הם סבורים שאין אכיפה. הם אומרים, נפתח חנויות במאה שערים, נפתח חנויות בבני ברק, ונראה אם גם לשם יגיעו כדי לחלק לנו דוחות. בוא נצרף רגע את עמיחי לשיחה. באותו עניין, קורא גנץ לקיים דיון מיוחד של הקבינט בעניין המשרה, איזשהו סיכוי שהקבינט נפתח היום? נזכיר, נפתח היום, אנחנו מדברים על עסקים. אוקיי. הקיוס בעסקים נמשך בקבינט. אז קודם כל רק נזכיר שראש הממשלה נתניהו הבטיח שיתכנס היום דיון בקבינט כדי לדון במתווה העסקים, במתווה תו ירוק, במקומות הללו שמתחסנים ומחלימים יוכלו להיכנס, אבל כרגע, צריך לומר, זה בכלל לא נראה באופק שזה הולך לקרות היום. אין מועד, זה בטוח. אין לנו שעה. אנחנו לא יודעים על כינוס מתוכנן. לא, עכשיו, בסביבת ראש הממשלה אומרים שכל עוד משרד הבריאות בעצם לא הכין את המתווה הזה בצורה סופית, אין למה לכנס את הקבינט, וכחול לבן עדיין דורשים לקיים דיון בנושא. אורי ושרון, סביר להניח שבקצב ההתנהלות הנוכחי זה לא הולך לקרות היום, אלא בשבוע הבא. כל המתווה הראשוני שהיה מאוד מאוד עמום, מה יהיה בשלב הראשון, מה יהיה בשלב השני, נשאר עמום באותה מידה, כי אנחנו לא ברור לנו לאן אנחנו לא, מבחינת פה. משרד הבריאות, נגיד ככה, המתווה מאוד ברור, מבחינתם בעוד כשבוע וחצי, ביום שלישי בעוד כשבוע וחצי, בעצם יתחיל, כשנגיע ל-900 חולים קשים ו-3 מיליון מתחסנים. אגב, אנחנו בקצב, בדרך לשם, למספרים הללו, זה לא הגיוני צריך לומר, מבחינת להגיע לנתונים הללו, אז באמת, אז ייפתח כל הנושא הזה של התו הירוק והחדרי כושר ותיירות ואולי מסעדות בצורה כזו או אחרת. כאמור, זה כרגע, מבחינת משרד הבריאות, זה התאריך יעד. יש דרישות, שמענו את ליאל, גם משרד האוצר וגם מכחול לבן, שזה יהיה קצת יותר מוקדם, אבל כאמור, כל עוד אין לנו את המתווה ביד, אי אפשר בכלל לדעת לאן מתקדמים מכאן. ודבר נוסף, גם צריך חוות דעת משפטית, שזה לא פחות חשוב. היועץ המשפטי לממשלה צריך באמת להגיש חוות דעת רשמית לגבי אותה רשימת מקומות,
מה אפשר למנוע מאנשים שלא התחסנו להיכנס. ולכן עד שמשרד הבריאות לא יגבש את הרשימה הסופית הזאת, לא צריך חוות דעת משפטית. לא, אז דווקא לא צריך חקיקה, מה שאני מבין, זה צריך, זה יכול להיכנס לתקנות בשגרה, כמובן צריך אישור של ועדה, אגב, גם בוועדת בכנסת, יכול להיות שם כל מיני דרישות להכניס דברים נוספים, אבל כן צריך חוות דעת משפטית על כל תחום ותחום, כדי לראות האם באמת אפשר לקבוע לגביו שרק מתחסנים ומחלימים ייכנסו, ואנשים שלא תרחו לבוא להתחסן, לא ייכנסו לשם. אנחנו לא יודעים כלום. מה היה כל כך דחוף למסחר לפתוח היום? אפשר לחכות עוד שבוע וחצי והכל יתנהל לפי המתווה. אבל זה בדיוק העניין, שרון, כי שמענו את הכוכבית הזאת שעמיחי מציין, זה הרי לא רק מועדים שנקבעים ביומן, אלא גם נתונים שאנחנו אמורים לכאורה להגיע אליהם כדי שאפשר יהיה לנקוט את הצעד הבא. אמנם ראינו את הממשלה פעם אחר פעם קובעת יעדים ואז ממשיכה בצעדי פתיחה אפילו כשאנחנו לא מגיעים אליהם ולא עומדים בהם מבחינת תחלואה. אבל הסוחרים אומרים, בקצב הזה אנחנו כל פעם נמקים, ממתינים, מדממים כסף, סחורה מתייבשת במחסנים. בפועל, פעם אחר פעם, עד שמגיעים אלינו, הנתונים הם כבר כאלה שדורשים לסגור את כל המשק כולו שוב. אנחנו לא נוכל לפתוח, בעצם אומרים, אנחנו בסופו של דבר המנומסים, אנחנו אנשי עסקים, אנחנו לא אנשים שהולכים להלוויות, אנחנו לא אנשים שיוצאים לפארק, אנחנו אנשי עסקים מסודרים, אנחנו אנשים שומרי חוק, יש לנו אחריות לעובדים שלנו, בסוף, בגלל שאנחנו מושמעים, אנחנו... אגב, וצריך לומר, אגב, עוד הערה אחרונה. לא, גם צריך להגיד שפורים קרוב, ולעסקים זה רב משמעות. רב משמעות. והערה אחרונה, אגב, אנחנו מדברים עדיין על הנושא הזה של הרמזור, יישובים ירוקים וצהובים. רק 20 ומשהו אחוזים מישראל ירוק או צהוב, ואם יבואו ויגידו שגם עסקים שיכולים להיפתח, זה רק באותם יישובים, זה יהיה מאוד מוגבל. שגם שם צפוי קרב בנושא הזה. ואגב, לצורך העניין, אם תשאלו במשרד האוצר, הרעיון הזה של לפתוח את המסחר רק לאנשים עם דרכון ירוק, גם הוא לא בהכרח רעיון כל כך חכם. אמנם זה הולך ומשתפר ככל שזה מתאחר, בגלל שמספרם של המחוסנים הולך וגדל, אבל אומרים, באופן עקרוני, יש עסקים שלא כדאי כלכלית לפתוח אותם רק למי שהתחסן, ולכן צריך כן לאשר פתיחה במסגרת המגבלות של מה שהיה תו הסגול פעם, של ריחוק חברתי ודברים מהסוג הזה, ולא לכבול על אנשים לקהל יעד נורא מצומצם. ליאל, תודה. משהו שכן נפתח היום. כן. באישור. זה מה? זה א', גנים וא' ד', נכון? צורה חלקית. נפתח, איך, מה? עם הרבה בעיות בכל מקום. גנים מכיתות א' ד', רק בערים ירוקות, צהובות, ובכמה ערים כתומות שהן גבוליות. והקטע עם הערים הכתומות גבוליות, זה היה מקור הבלבול שהביא לקאוס גם בירושלים, גם בתל אביב ובעוד ערים גבוהות, גדולות, סליחה, למה? וזאת משום שלתפיסת חלק מראשי הערים כנראה, הם חשבו שהמתווה על ערים כתומות הוא גם נוגע לרבעים ושכונות בערים אדומות. כלומר, אם יש לנו שכונה שהיא ירוקה או צהובה או כתומה, בעיר אדומה יכולה לפתוח. אלא מה? לא. וזה מה שהביא את ההורים לבלבול רב. מה זה הלא הזה? היה על זה מחלוקת. הייתה מחלוקת, אבל בסופו של דבר ההורים התבשרו רק אתמול בערב, בירושלים, גם בשכונות. חלקם יושבים פה בפאנל. אתה לא התלוננת באוזניי, זה מה שאוכל. אני מדבר רק משימי. אתה מקבל את התלונות. אני מקבל, אני מוקדת. אנחנו פותחים רשימה. כן. שרון שלג, אתה חינוך. בדיוק, יש לנו פרוקמה ברורה. לכתחילה, יש רק, בירושלים יש רק כמה שכונות שאפשר היה לכתחילה לפתוח בהן, למשל בית הכרם בירושלים. השכונה הזאת התבשרה, אתם יכולים לפתוח. בשמונה בערב הם מקבלים הודעה, אתם לא יכולים לפתוח. הם יצאו להפגין מול הבית של משה ליאון, ראש עיריית ירושלים, ואז אמרו להם, טוב, אתם כן יכולים לפתוח, ואז אמרו להם, אתם לא יכולים לפתוח. יש עוד נקודה עם ירושלים. הרי אי אפשר להגיד שירושלים היא עיר אחת, אבל אי אפשר לשים את כולה עם אותו אחוז. אם דורשים בשכונות כתומות, שרק מעל 70% מתחסנים, ירושלים לא תיפתח בחיים, כי יש פה יותר מחצי מתושבי העיר, הם חרדים וערבים, ששם שיעורי המתחסנים הרבה יותר נמוך. בואו נשמע קצת קולות של תלמידים. בואו נשמע, הנה. לא היה כזה מקור הדבקה באמת בבתי ספר, אז יש פחות חששות. נקווה לטוב, כולם מחוסנים, היישוב שלנו נורא דואג לעצמו, אז אנחנו בסדר. אפשר כבר לראות את החברים שלא ראיתי ממזמן, לראות את המורים, לשחק. סוף סוף אנחנו בקפסולות. יש לי מזל, אני עם החברות הכי טובות שלי, וזה כיף בעיקר.
אגב, זאת מבשרת ציון, השכנה המוצלחת במקרה הזה של ירושלים, שם פתחו את בתי הספר, הכל בסדר, מחייכים לעבר הבירה, אז מבשרת, לפעמים אומרים שזה עיר לישון בה, אבל הפעם זה גם עיר ללמוד בה ביחס לטוב. כן, משפט שווה להגיד שמי שלא נפתח היום, הפעם הבאה שהם צריכים, שיש להם הזדמנות אולי להיפתח, זה רק בעוד שבוע, זה לא שאם פתאום ביום ראשון או שני הצבעים משתנים ייפתחו, הם צריכים לקרות שבוע שלם, וילווה אותנו בתקופה הקרובה. וזה רק עד כיתות דלת, זה רק עד כיתות דלת. צריך לומר, הבלגנים האלה צריכים ללוו אותנו בתקופה הקרובה, ועוד לא דיברנו בכלל על החיסונים, מה קורה עם זה במערכת החינוך. ומה קורה עם ה' ומעלה. נכון. רועי שרון, יש את הפרשה של ה-20 ישראלים. בשבוע הבא, באמצע השבוע, בכלל גם אם פתחו בבתי ספר, הכל יהיה מלא שלג. כן, כן. לא, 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 אני מוחה, אנחנו מוחקים את המשפט הזה. בלימודים בחוץ. זה ענק. מה קורה עם הפרשה? עם החקירה שלנו? היום מגדירים אותה פרשה קשה של בוגרי מערכת הביטחון ישראלים שיש להם מומחיות בעניין ייצור טילים וסחר בנשק. סחר בנשק של ישראלים בוגרי מערכת הביטחון זה לא משהו חדש, אבל יש חוקים ויש נהלים מאוד מסודרים ורישיונות לאיזה מדינה מותר למכור ולאיזה מדינה אסור למכור. והם קודם כל פעלו בלי שור ומכרו למדינה שהיא לא מוגדרת מדינת אויב, אבל היה אסור להם למכור את מה שהם מכרו והם פיתחו טילים. עשו הרבה מאוד כסף, הם לא הזדהו בשם מדינת ישראל, בשום, פשוט בשם אזרחים, בעלי עסקים, עם הידע עשרות הביטחוני. עשרות מיליונים, לא? כאילו אנחנו מדברים מיליונים, על... מיליונים, בטח שמיליונים. מיליונים זה כסף קטן לא, עשרות, בעסקאות, אני אומרת, כן. בעסקאות נשק. כל חומרי החקירה הועברו לפרקליטות וצפויים שם להיות כתבי אישום. זה כאמור, שמרו על הפרשה הזאת תחת צנזורה יותר משנה. בוגרי מערכת הביטחון, עם הידע שהם רכשו כאן במערכת הביטחון, והם מכרו למדינה במזרח אסיה, אסור להגיד לאיזה מדינה, אבל זו מדינה שנמצאת בסכסוך עם ארצות הברית, והיא עלולה להעביר גם את האמצעים האלה למדינות שנמצאות גם בסכסוך עם ישראל, ולכן במערכת הביטחון רואים את הפרשה הזאת בחומרה. תודה רועי, תודה, תודה. חזאים עובדים, נכון? זה בסדר. יש, אנחנו לא... לא, אנחנו עובדים. לא, שאני יודע, פתוח, סגור. זה שאני לא נותן תחזית מה יהיה באמצע השבוע הבא, זה לא כי אנחנו לא עובדים, כי אנחנו מוגבלים בטווח. המודל. תודה רבה. מודלים קרסו. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור טל ברוש, מנהל היחידה למחלות זיהומיות בבית החולים הציבורי אסותא אשדוד, מרכז הצוות לטיפול במגפות במשרד הבריאות, וחבר בוועדה מתעדפת את החיסונים. זה כל הקרדיט. זה כל הקרדיט. שלום לך. שלום. אהלן. טוב, מה, אנחנו רואים את הפתיחה של המסחר, שסגרו אותה ברוב האזורים, את ה... איך נקרא לזה? רווח חזרה ללימודים. איפה אתה רואה אותנו בעוד שבוע, שבועיים, אחרי שהדברים האלה ככה מנסים להיפתח? תראי, יש פה שני דברים שהם במקביל. אחד הוא מדהים בכמה שטוב, והשני הוא בכלל לא טוב. הדבר המדהים זה שאנחנו רואים תוצאות נהדרות של החיסון, פשוט נהדרות. אנשים שחוסנו, אנחנו לא רואים אותם כמעט בבתי החולים. אני יכול להגיד לכם, בבית החולים שלנו, יש מחלקה מלאה בחולי קורונה, אין שם אף אחד מחוסן. יש שם איש אחד מחוסן, שהוא מדוכא חיסון, שמלכתחילה הסיכוי שלו לקבל הגנה מהחיסונים היה מאוד נמוך. וכל השאר זה אנשים שלא התחסנו, צעירים, מבוגרים, קשישים, הרבה צעירים. אז אני מניח שהמשרד גם יפרסם היום, מחר, את הנתונים המאוד יפים של מועילות החיסון באנשים שהתחסנו. עכשיו, זה יוצר איזה מין דיסוננס כזה, כי אנשים אומרים, רגע, הרופאים אומרים שהחיסון כך טוב, אבל המגפה נוראית. אז אכן, יש תחלואה עצומה בקהילה, עצומה, ואני מניח שהפתיחה כרגע והקלות שנותנים כאלה ואחרות יעלו את התחלואה, אבל היא תחלואה באנשים לא מחוסנים. Mm-hmm. כולל אנשים צעירים, הרבה אנשים צעירים לא מחוסנים, וכאלה צעירי ביניים, בני ה-50, בני ה-40, שזה אנשים צעירים, כן, אנשים מאוד צעירים, שמגיעים עם תחלואה, חלק מהם מגיעים עם תחלואה מאוד קשה לבתי חולים, אבל מי שמתחסן לא מגיע כמעט לבית חולים. יש הדבקות באנשים מחוסנים, אנחנו רואים הדבקות באנשים מחוסנים, אבל הן קלות, ככה שהחיסון לא רק מגן עלינו מהדבקה בכלל, אלא בעיקר מגן עלינו מלהגיע לבית חולים. יש עדיין... זה בעצם מה שחשוב, נכון? יש עדיין ילדים, עד גיל 16, שלא התחסנו, נקודה עד שימצא הפתרון, הבדיקה שנעשית עכשיו בעולם לקראת העניין הזה, אבל נצטרך לחיות עם זה, נכון? פרק זמן די ממושך. נכון, נכון. אני חושב שאנחנו לא מסוגלים כרגע משפטית, מצפונית, מדעית,
להתחיל לחסן ילדים בהמוניהם בלי שיש לנו נתונים מסוימים לראות שזה בטוח. יש כרגע קצת נתונים על טווח הגילאים שבין 12 ל-16, שהכל נראה בסדר, אבל אנחנו עוד לא פתחנו את החיסון לגילאים האלה. וזה נכון שעד שנחסן את הילדים, לא נצליח להגיע למה שנקרא חסינות עדר, זאת אומרת שמצליחים ממש לעצור את המגיפה, כי יהיה לנו את הילדים שמשיכו להדביק. אני לא אומר שאין סיכונים בזה, יש בהחלט סיכונים בילדים, אבל אם אנחנו מגנים על ההורים ועל המורים, ובעיקר על הסבתות והסבים של הילדים, אז אנחנו במצב טוב, ואפילו אם תעלה התחלואה מזה שילדים ילכו לבתי ספר, לגנים, לתנועות נוער, לא משנה מה, זה בהחלט, ושאר האוכלוסייה המבוגרת תהיה מחוסנת ברובה המכריע, אנחנו לא נראה את התחלואה הקשה, כי התחלואה הקשה בילדים היא יחסית נדירה, קיימת, אבל נדירה. אני הייתי מעדיף שכל הילדים יהיו מחוסנים, אנחנו עוד לא שם. כן. אתה אומר שמי שנמצא במחלקות זה אנשים שלמעשה לא חוסנו, ורוב החבר'ה שלא חוסנו זה חבר'ה צעירים יותר. באמת רואים גם בחבר'ה הצעירים, סביבות 20-30, רואים גם שם תחלואה קשה? כן, אנחנו רואים תחלואה במכל, סתם מהשבועיים האחרונים, נערה בת 16, בחורים בני 20 ומשהו, בחורים בני 30 ומשהו. עכשיו, כן, לפעמים יש להם מחלות או איזשהם בעיות רקע, אבל מה זה בעיות רקע? נגיד השמנת יתר מסוימת, שזה דבר מאוד מאוד נפוץ, יש הרבה אנשים קצת שמנים באוכלוסייה, אז זה התחלואה כרגע שאנחנו רואים. כן. לא מחוסנים, לא לשכוח, יש עדיין אחוזים מהמבוגרים מעל גיל 60, שטרם הלכו להתחסן כי הם פחדים מהחיסון, כי הם לא בטוחים אולי עם איזה רקע אלרגי או איזה מחלת רקע כזאת או אחרת, ואני חייב להגיד, אין כמעט שום מצב רפואי שאנחנו מכירים היום שמהווה סיבה לא להתחסן. תגיד, אתה הרי פוגש את מי שלא התחסן במחלקה שאתה מטפל בה, יש אנשים שאומרים לך, וואו, חבל, איך לא התחסנתי, איזה טעות עשיתי? יש בהחלט אנשים כאלה, ולמרבה הצער, אנחנו רואים גם תופעות שהן הפוכות. זאת אומרת, לדוגמה, משפחה שבה האמא נפטרה, אחת הבנות מאושפזת במצב לא טוב, ובת אחרת מפחדת ללכת להתחסן. כי יש תפוצה של הפחדות כרגע ברשתות חברתיות, בשמועות, ברכיליות, באינטרנט, בכל מיני קהילות כאלה ואחרות, של דברים מפחידים ומלחיצים על החיסון, דברים, כל מיני היפותזות כאלה לא מבוססות, ואנשים מפחדים לפעמים ללכת להתחסן, וזה נגמר לפעמים רע, או אנשים מתעכבים בללכת להתחסן, מתעכבים, זה לא דחוף לי לעשות את זה, אז אני לא עושה את זה. טוב, אנחנו רוצים להודות לך על השיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה, תודה. טוב, שרון, רק נגיד ששנינו מחוסנים פעם שנייה. תודה לאל, הכל בסדר. לא, אבל אתה שומע את הסיפור הזה על אם שנפטרה, בת שחולה קשה, והבת הנוספת מפחדת להתחסן. לא, אז בוא נגיד. איך אפשר לשכנע אנשים להתחסן? זה מדהים. אפשר להגיד שהתחסנו, והכל בסדר. התחסנו והכל בסדר, וכל הקרובים שלנו התחסנו. אין שום בעיה, אבל לכו להתחסן. אתם תעזרו לכולנו. באמת, לכו להתחסן. טוב, הפסקה קצרה, אנחנו מיד ממשיכים. ערב בעד כאן נקבל באהבה את הקיצונים של הכנסת הבאה, נחגוג 4,000 גיליונות לישראל היום ונדבר על גיל ההתבגרות. חוזרים לטושטוש? לא שלי, רואי. אם יישאר זמן, נראיין את המנצח הגדול של הנינג'ה, יובל שמלה, אם יישאר זמן והוא יסכים לשים חולצה כאילו. עד כאן הערב. התוכנית בחסות. מה זה משנה של מה החסות? קליק, כשזה טעים, זה טעים. לא כל לייזר הוא BQ לייזר, הוכח מחקרית. BQ לייזר. קיבלתם את המנה השנייה של חיסון נגד נגיף קורונה? נפלא. אתם זכאים לתעודת מתחסן המקנה לכם פטור מבידוד. רק לאחר 7 ימים ממתן המנה השנייה של החיסון, ייכנסו לאתר משרד הבריאות או לאתרי קופות החולים. שימו לב, רק תעודת מתחסן מקנה פטור מבידוד. החיסון הוא הדרך לנצח את המגפה. מידע נוסף באתרי קופות החולים ומשרד הבריאות.
אדם בעל זכויות מרגע לידתו. החלטת בג"ץ בעניין מתווה הגז שגויה. איך מרגיש שופט כשיש 250 אלף איש בהפגנה מול בית המשפט העליון? לא טוב. בשל היותי אישה, נורא התרגשתי, זה נורא. מה זה עושה לך פסק דין אליס מילר? זה לא עושה לי כלום. זה שטות. זה ממש לא עניין אותי. אתה לא יכול לתת פטור גורף. זה היה הרבה יותר טוב, אילו הייתה הפרדה בין דת ומדינה. אני כבר מוכן להודות שפסק הדין היה טעות. שופטים, בשר ודם, סדרה חדשה, שני אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. גני ילדים, פתוחים או לא? תלוי איזה. תלוי איזה. תלוי איזה. זה בדיוק העניין. טוב, אנחנו רוצים להגיד שלום לעורך הדין קרן אוחנה אייבס, שלום לך. שלום רב. אז אתם, את בעצם מייצגת את הגנים הפרטיים, ואותכם שכחו בתוך כל המערך הזה, נכון? או שכחו או שלא אמרו. תראו, אני לא יודעת להגיד איך מתחלקת ההיררכיה בדינמיקה הזאת שנקראת קורונה, ומי אמור לצאת ולתת הצהרות לציבור כאשר מייצרים מתווה, או מעבירים תקנות, או פותחים איזשהו צוהר לציבור לצאת קצת החוצה. נתבשרנו שלשום בערב שמוסדות חינוך ייפתחו בהדרגה, ואז הוציאו מין מתווה כזה במתכונת רמזור, ירוק, צהוב, כתום, אדום, ואמרו, לכו לחפש. ואז זה אומר שאתה צריך ללכת לחפש ברשות המקומית שלך את המפה הסינופטית הזאת, ולדעת האם אתה במעונן או במעונן חלקית, או, ואז אם אתה שייך למשרד החינוך, זה דווקא לי היה קל לא. להבין. אבל אנחנו לא שייכים למשרד החינוך, אנחנו שייכים למשרד העבודה והרווחה. כן. ולכן משרד הבריאות היה צריך לפצל במתווים ולהגיד, ילדים בגילי לידת שלוש כך. משרד החינוך אמון על כך. איך פותחים, מה עושים, בסגרים הקודמים קיבלנו הוראות הפעלה, ידענו לשמור מרחק, לא להכניס את ההורים פנימה, כמה ילדים, באיזה קפסולות. אתמול בלילה, כאוס מוחלט, אף מנהלת מסגרת בגיל הרך, לא ידע מה היא עושה מחר בבוקר. אז מה התרחש בבוקר? אני אגיד לכם מה קרה. עובדות מערים אדומות, התקשרו להגיד, אנחנו לא יודעות אם להגיע לאזור ירוק. ילדים משכונות כתומות, לא ידעו אם להגיע לאזורים ירוקים. מסגרות שהם באזורים ביניים, לא ידעו אם סך החולים או מחוסנים שם הם 70% או 65%. ושאלת מיליון הדולר, היא מה קורה תמיד ביום של המחרת? האם המדד הוא מדד יומי? האם ההחלטה לפתיחה או לסגירה? שמענו את זה באייטם הקודם, עיריית ירושלים, פתחה שכונות כתומות, הורים קיבלו, הנכם מתכבדים להגיע לגן. בעשר בלילה שרה לך ראש העיר הודעה. צר לי להחזב אתכם, מחר אין מוסדות חינוך. מי אחראי על זה? מתקשרים לפיקוד העורף, זה שלטון מקומי. שלטון מקומי זה פיקוד העורף. פיקוד העורף, משרד הבריאות. משרד הבריאות, משרד החינוך. לא, אתם שייכים למשרד העבודה והרווחה. סודוקו. מי עושה את כל הטלפונים האלה? הגננות? הגננות, המטפלות, ההורים, הצוותים. כאוס מבין. את אומרת שבסגרים הקודמים, או בפתיחה הקודמת, הדברים היו יותר מסודרים ממה שעכשיו, ועכשיו ההוראות הן לא מספיק ברורות? הייתה יותר בהירות. מכיוון שזה היה יותר אקוטי להורים ולילדים, עושה לי רושם שכאילו נכנסנו לאיזה מין קלות בלתי נסבלת כזאת של הקיום, שכבר אומרים, אז עוד יום אחד, כבר סוף שבוע, בואו נראה מה יקרה בסוף שבוע, יום ראשון כבר נהיה יותר חכמים, גם אף אחד לא ממש הזמן, לוקח אחריות בשליטה. בנתונה. אתה כן. פונה לשלטון המקומי, הוא אומר, נבדוק, נראה, נלך, נבוא, פיקוד העורף, עונים חיילים מהצד השני שהם לא ממש יודעים מה, איך לדרג את זה, איפה מוצאים את האחוזים? והשאלה היא באמת הכי חשובה היא, האם המשתנים, המדדים הם על בסיס יומי? אנחנו מגזר פרטי, כלכלי, יש לנו עובדים שבחלט, לשחרר אותם לעבודה, להחזיק אותם בחלט. הורים שואלים, אנחנו מקבלים החזר כספי, לא מקבלים החזר כספי, כן, מה עושים עם הילדים? כמה לחץ מההורים יש בימים האלה? המון, המון. ראשית, בגלל הקושי. הילדים האלה נמצאים חודש ושבוע בבית. אנחנו לקראת תהליכים חדשים של הסתגלות, זה כמו מאוגוסט לספטמבר. לעורר ציפייה אצל ילד, להכין אותו, לסדר לו תיק, להלביש אותו, להגיד לו מחר אתה הולך לגן, משהו קטן לחלק, איזו מילה טובה מהגננת. בום, בבוקר הילד קם, לא ממי, היום לא, אולי מחר, אולי מחר. אין לנו שמץ של מושג איך להתנהל. הכתובת זה משרד העבודה והרווחה מבחינת? הכתובת זה משרד הבריאות, מי, איך, מה, בראש הבריאות. ובראשונה. כן. שיסבירו מה קורה עם ילדים בגילאי לידה עד שלוש. אחר כך,
יש לנו בית שקוראים לו משרד העבודה והרווחה, שאנחנו מצפים שיצא החוצה באיזושהי הצהרה לציבור, ולא בהכרח משרד החינוך, מכיוון שהוא מוציא הודעות לעובדים של משרד החינוך, ואני אגיד כאן עוד מילה קטנה במאמר מוסגר. עובדים ומסגרות של משרד החינוך מתוקצבים על ידי מדינת ישראל. זאת אומרת שאם גננת או סייעת יושבות בבית, הן מקבלות תמורה מלאה כי הן עובדות בזומים וכולי, יש להן ערבות כלכלית וביטחון למבנה שלהן. במגזר הפרטי, בגילאי לידה עד שלוש, מעונות שהם לא מפוקחים ומסובסדים על ידי משרד העבודה והרווחה, נתונים לחסדם של ההורים. וכשהורה לא מקבל שירות, הוא גם לא נותן תשלום, ואני יכולה להגיד לכם שגם הרבה הורים כבר מצאו פתרונות. סבתא, משפחתונים, מקומות כאלה, שהם לא בדיוק, אבל בערך כדי לתת מענה לתקופה שההורים היו צריכים לקחת עבודה. אחרי המכתב שהוצאתם, אתם יודעים מה עכשיו כן יקרה? כלומר, יש לכם איזשהו טווח לימים הקרובים מה יקרה? תראו, אני יכולה להגיד שבעבודה שלנו ממשרד העבודה והרווחה, שהיא מאוד טובה, כנראה שמשהו התעורר שם, וצריך להבין שכבר אין יותר שני בתים, מעונות מפוקחים וגנים פרטיים, כי עבר חוק הפיקוח, כולנו תחת אותה מסגרת. כולי תקווה שאחרי ההודעה שלנו, היום תהיה הצהרה מסודרת ומנתבת, כדי שכל מסגרות החינוך תדענה מה קורה איתם ביום ראשון בבוקר. נקווה מאוד. תודה רבה. תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו רוצים לומר שלום לרב יצחק נריה, ראש ישיבת תורה בציון באפרת. שלום שלום. בוא נשמע אותך רגע ואחר כך נדבר גם איתך. היום מי שלא מתחסן, הוא עצמו גורם לביטול תורה. לפני כן אפשר להשים את הקורונה, אפשר להשים המון דברים. כיום, מי שלא מתחסן, ובגללו, חס ושלום, אנשים נכנסים לבידוד, והישיבה נאלצת להיסגר, הוא אחראי לביטול תורה. זה הסיבה שהחלטנו בישיבה, שמי שלא מתחסן, לא מתחיל את זמן קיץ. כולם מתחסנים. שזה מדהים. כלומר, לצאת... שזה סוג של פורץ דרך בעניין הזה. אני עצוב שאני, יחסית צעיר, יש רבנים בכירים ממני, אבל אי אפשר ככה. אי אפשר להמשיך עם הכאוס הזה, ואולי יש בעיות משפטיות מסוימות, אבל בסופו של דבר, במערכת שאני אחראי עליה, אני לא מוכן לקחת סיכונים, לא על התלמידים ולא על אנשי הצוות. כן, שמענו קודם את טל ברוש, דוקטור טל ברוש, שאומר, מי שמגיע לבית חולים הוא מי שלא מחוסן, מי שמחוסן לא מגיע לבית חולים. לכן הדרישה לגיטימית וחשובה. חד משמעית, אבל זה הרבה יותר מזה, זה הרבה יותר מזה. תראה, יש לי בן שהיה לוחם, לא בזמן השתחרר בכפיר. המחלקה שלהם נשלחה למעצר, מבוקש, עשו מודיעין, הכל, רק שכחו דבר אחד לבדוק. הוא היה חולה קורונה. חצי מחלקה נכנסה לבידוד. האם אנחנו יכולים לאפשר לעצמנו את זה? בעולם הצבא לא, בעולם התורה לא. למה להמשיך את הכאוס הזה? ברגע שאנשים לוקחים אחריות ומתחסנים, הסיפור נגמר. אין בידודים, אין סגרים, אפשר לנשום, אפשר לעבוד נורמלי, אפשר לעבוד באופן ברור. הזכרת את העניין המשפטי קודם לכן, ובאמת יש פה איזושהי בעיה, כי המשנה ליועץ המשפטי אומר, אין אפשרות לכפות על אנשים להתחסן, לא על המורים, לא על התלמידים, איך בכל זאת אתה מצליח לעבוד את המאמורה הזאת? שיחפשו מקום אחר, אנחנו מקום פרטי, אני לא חייב לקבל אף אחד שילמד אצלי, אף אחד גם לא חייב ללמוד אצלי. אני רוצה להבטיח להורים, לתלמידים וגם לאנשי הצוות, שחלקם מבוגרים, שמי שבא יכול להיות רגוע. זה בא בעקבות דרישות של הורים ושל אנשי הסגל שלך, שבאו אמרו לך, תגן עלינו? חד משמעית, זה בא בעקבות הרבה שיח שלנו, וזעזוע מול מה שקורה ברשתות החברתיות, טירוף הדעת, אובדן השתונות ופייק ניוז, אבל עוד משהו, אתם יודעים, כשאתה מסתכל בעולם מסביב, אני מניח שאתם אנשי העולם הגדול קצת יותר ממני, מדינות שיש בהן רודנות או סוג של משטרים דיקטטוריים, די מצליחים לשלוט בקורונה. דמוקרטיות קצת קורסות. ולמה? כי אנחנו מאמינים מאוד בזכויות האזרח. אצלנו בעם ישראל, יש משהו שיכול לאזן את זה. האחריות על הכלל. לא יכול להיות שאדם לא מבין שזה לא רק אישו פרטי שלו עם עצמו, אם הוא בריא או לא בריא. זה פתיחת המשק, זה הכלכלה, זה הצבא, זה עולם התורה ועוד משהו. עוד כמה ימים כולם יקטרו שבתי הכנסת סגורים. תגיד, איך אתה מסביר לזה שאתה כמעט בודד בעניין הזה? אני לא חושב שאני בודד. לא, בודד באופן האמירת הדברים. בקריאה הזאת. בצורה מאוד מאוד מסודרת וחד משמעית, שחור לבן. לא התחסנת עליך. מהבוקר קיבלתי בלי סוף הודעות ופניות. אני לא חושב שאני בודד. אני חושב שהרבה הצטרפו ואני קורא לכל... הצטרפו, כן, אני מסכים. הצטרפו. אבל התשובה היא מאוד ברורה, כי אנחנו הרבה פעמים בתוך בוקה ומבולקה חיים את הרגע. כן. צריך טיפה להרים את הראש. אני החלטתי יחד עם הצוות להרים את הראש, לראות מה אנחנו, איפה אנחנו רוצים להיות. שמענו את התיאור המזעזע של הגננות. נכון. הממשלה עובדת אשתונות, הרבה רצון טוב, אבל היא פתרה, היא הציעה מתווה. קחו חיסונים. היום אנחנו יכולים להסתכל קדימה ולהגיד, מי שלא מתחסן,
פשוט לא יבוא. זה המתווה הכי טוב. תתחסנו. פשוט. הכי טוב. הכי פשוט והכי טוב. כן. התלמידים וההורים, כשהם שמעו את ההצהרה שלך, באיזשהו מקום יש כאלה שבאו ואמרו, תודה, לא ידענו מה לעשות, ואתה באיזשהו מקום פתרת לנו. והיה בזה שהיית כל כך נחרץ. שלח לי תלמיד עם דמעות בעיניים, הודעה מוקלטת, הצלת אותי. תלמידים אחרים הודו והודו והודו. תלמידים אחרים, היה לי שיחות קשות איתם. הם מושפעים מפייק ניוז. אני לא מצליח להבין איך רבנים שאמונים על עולם תורה וקודש, גורמים במו ידיהם לעוד ביטול תורה בגלל חששות שלא היו, לא נבראו. יש לי קרן שאני חבר בה שתומכת בהמון המון אברכים כדי לבנות אותם להנהגה. אחד החברים בוועדה הזאת, פרופסור אלי אייזנברג, פרופסור לפיזיקה באוניברסיטת תל אביב. הוא פרסם, הכל מנומק, אתה מצליח לדבר עם אנשים בשכל כשהם משתמשים בשכל. כשעבד השכל, עבד האחריות על הכלל, אנחנו חייבים להיות וגם חצים. וגם יש תוצאות שאפשר כבר לראות אותם. הרבה מאוד אנשים נמצאים כבר פרק זמן די ממושך אחרי החיסון השני, ותודה לאל מצבם ממש ממש בסדר. אבל זה הרבה יותר גרוע מזה, כי אמרתי לתלמידיי, תראו חבר'ה, אנשים בני 60 ומעלה התחסנו, בני 50 ומעלה התחסנו, 30, לאיפה זה יגיע? הווירוס לא ייעלם, הוא הולך להגיע עליכם, אז קדימה, תעשו את הצעד עכשיו, חבל. תגיד, כמה תחלואה הייתה אצלכם? היה לנו תחלואה, אני בעצמי ביום הכיפור ברחוב נדבקתי. כן. בתפילה ברחוב ביום הכיפורים נדבקתי עם כל הזהירות הנדרשת. Mm-hmm. שניים, שלושה תלמידים נדבקו, עוד אברך או שניים נדבקו, אבל בסך הכל אנחנו מקפידים מאוד מאוד על ההנחיות, אבל זה מטריף, אתה מתחיל, 30 חבר'ה נכנסים לבידוד. Yeah. מה אתה עושה עכשיו? אנחנו מודים לך על מה שאתה עושה. תודה רבה. תודה רבה. בבקשה, לכו להתחסן. לגמרי. תודה רבה, אנחנו מצטרפים לקריאה. ואני חושבת שהדבר הכי חשוב מהשיחה הזאת, זה לא רק תתחסנו בשביל עצמכם, תתחסנו בשביל מי שסובב אתכם. זה חלק מלהיות פחות אנוכיים, כי זה משפיע למעשה על כולנו. הגיע הזמן להיות קצת יותר קשוחים בדרישה. לגמרי. להגיד את הדברים באופן ברור. טוב, יואב בורוביץ' באולפן בתל אביב, היי יואב. ערב טוב. טוב, די צפוי, בוא נגיד ככה. אין עסקה של בית"ר ירושלים עם האמירויות. נכון לעכשיו, אורי ושרון, תראו. ביתר ירושלים מושכת, סליחה, ביתר ירושלים מושכת את הבקשה שלה לערכה מהוועדה להעברת זכויות בעניינו של השייח חמד בן חליפה. כלומר, ביתר רוצה לקחת איזשהו ערכה, היא אומרת, בעתיד אנחנו שוב נגיש את הבקשה כאשר השייח ימציא תעודת יושר. כעת זה לא יכול להינתן מבחינת השייח. ביתר גם אומרים לי, השמיים סגורים, אנחנו רוצים לטוס אליו, לסגור את העניין, העסקה לא נפלה, לא פוצצה בשום פנים ואופן. כך אומרים בביתר, אבל מאיחוד האמירויות שומעים דברים שונים. שומעים שמאה שהשייח בן חליפה לפני יותר מחודשיים חתם את העסקה הזו עם משה חוגג, הוא קיבל ריקושטים בלתי יאמנו מהעולם הערבי, מאיחוד האמירויות. כלומר, יש כל כך הרבה מתנגדים לעסקה הזו, וצריך להבין, השייח לא יכול לעשות את העסקה הזו על דעת עצמו, הוא חייב את אישור השלטונות, וכמובן שהאישור הזה ניתן, אבל האם האישור הזה עדיין עומד? מאוד יכול להיות שלא. לא סתם אין תעודת יושר, לא סתם כל הדבר הזה נתקע כבר יותר מחודשיים, לא סתם אף אחד לא יכול לדבר עם השייח, אף אחד אפילו לא יכול לדבר בזמן האחרון עם המתווך נאום כהן. הדברים בצד של איחוד האמירויות תקועים, אולי כבר מבוטלים, בביתר אבל מתעקשים ואומרים, שום דבר לא בוטל, שום דבר לא פוצץ, אנחנו מחכים לסוף הקורונה, אולי קצת הקלה בקורונה, שנוכל להיפגש, שנוכל לפתור את בעיית תעודת היושר, ואנחנו בהחלט רוצים את השייח חמד בן חליפה, והוא בסופו של דבר כן יהיה שותף בביתר ירושלים. ימים יגידו, בכל מקרה, מאוד מאוד מעניין. פרסה בלי שום ספק בשורה התחתונה, זה נמשך ונמשך. נזכיר שביתר ירושלים משחקת, חוזרת מבעיות קורונה כאלה ואחרות, לא קל שם היה המצב, משחקת היום נגד מכבי נתניה, נכון? נכון, ביתר ירושלים חוזרת. קודם כל, ביתר ירושלים נמצאת בסוג של משבר מקצועי, הוסף אליו משבר רפואי, כאשר 20 שחקנים חלו בקורונה. כלומר, המצב במועדון הוא בכי רע, אבל משה חוגג, מה שמעניין אותו בחודשיים האחרונים זה אך ורק סוגיית בן חליפה. הוא רוצה לפתור את זה, בינתיים זה לא מתאפשר. תודה. רבה. אנחנו תודה מאוד, מאוד מודים לך. טוב, 7 ספרי תורה נגנבו בבית ספר, מבית כנסת בסדרות. זה כמובן עורר דאגה מאוד גדולה בבית הכנסת, והמשטרה עצרה 5 חשודים, החזירה את ספרי התורה. ואנחנו רוצים להגיד שלום בעניין הזה לסגן ניצב מאיר חכמון, מפקד תחנת משטרת סדרות, ושלמה מלכה, גבאי בית הכנסת, שלום לכם. שלום וברכה, אחר הצהריים טובים.
טוב, אז שלמה, אתה הגבאי של בית הכנסת. בוא נתחיל מהשורה התחתונה, תתאר את הרגע שמודיעים לך שספרי התורה נמצאו. זה היה בעיצומו של יום שישי, הכנות, מה שנקרא, הכנות האחרונות לפני השבת. מגיע אליי בריצה אחד הגבאים שלנו, חיים תורג'מן, בכאב וזעקה, בוא איתי לבית הכנסת, בוא תראה מה קורה. אנחנו נוסעים לשם, פותחים את ההיכל, שומו שמיים, היכל ריק. נשאר שם ספר תורה אחד שהוא היה פסול, ידעו שזה פסול כנראה ולכן לא נגעו בו. ואז אני מזיק את משטרת שדרות שתוך דקות ספורות ניידות ומזפים הגיעו לשם ומתחיל תהליך הבדיקה. ואנחנו לא יודעים מה לעשות, נקלענו לצרה צרורה. מה, מה התחושה? תורה זה היה. פרשת יתרו, פרשת יתרו, ששם זה חג מתן תורה. נכון. ולנו גנבו את התורה, מה עושים? ואז מתחילים לחפש קודם כל מקורות, מאיפה להביא את הספר הראשון כדי לקרוא, אי אפשר לסגור בית הכנסת, אסור. והמשטרה עושה את העבודה שלה בנחרצות, בנחישות, ו... אין, אין לי מילים לתאר את מה שהם עשו באותו שלמה, יום. שלמה, תשתף אותנו בתחושה ו... שאתה כן. מרגיש, ש, שאתה רואה כן. שבעצם נותרת בלי, בלי ספרי תורה, ש, שהם נגנבו. מה, מה, מה התחושה שלך? כמו שבן אדם לקחו לו את הבית ואמרו לו צא לרחוב. זה בדיוק אותה תחושה. מה אני עושה מחר, מה עושים כל המתפללים? לאן אנחנו הולכים? איך מתפללים? אי ודאות, חוסר ביטחון, כל הביטחון שלנו נפל לרצפה. מי עשה את זה? מי ידע איך להיכנס להיכל ולקחת ולא לקחת מה שלא צריך לקחת? טוב, אז בוא... אין סימני פריצה. ברשותך, בוא נפנה לסגן ניצב חכמון שניצב לצדך. ומי עשה את זה ואיך עשה את זה, הוא כבר יודע. טוב, תתאר לנו מה בדיוק התרחש. איך עליתם על עקבות מבצעי האירוע הזה? אחר הצהריים, אורי, שרון. אנחנו מיום קבלת התלונה ביום שישי בבוקר, בחמישי לחודש, די הזדעזענו. אני בתור מפקד התחנה כינסתי את כלל המפקדים על מנת להבין את האירוע, כי האירוע בכלל נשמע קצת עזוי, איך אדם או אחרים מעיזים להיכנס להיכל הקודש ולגנוב ספרי תורה פה בעיר שדרות או בכל מקום אחר. התמונה שנראתה לנו בתוך בית הכנסת שהיכל הקודש ריק למבד ספר אחד, כאשר הגבאי שלמה פורט יחד עם הגבאי חיים פורטים לנו בצורה מסודרת שחסרים חמישה ספרי תורה, ספר מפטיר ועוד שתי מגילות, וכל עולמם לא קיים, אפשר לקרוא לזה, עם בכי ותדמה. ואז באמת אתם מתחילים חקירה סמויה, נכון? אבל הצלחתם לאתר מי, הצלחתם כמובן לאתר את זה, אבל מי רוצה לגנוב את הדברים האלה? ואני מניחה שהם עשו גם עבודת מחקר, כי שלמה מתאר שהם ידעו בדיוק מה לקחת ובדיוק מה לא לקחת. כלומר, הם ידעו ממש מה הם באים לגנוב. אנחנו נמצאים ממש ממש בתוך החקירה, ולכן אני מנוע מלהגיד את הפרטים של החקירה ומה עשינו ואיך הגענו לחשודים. מה שברור זה שאנחנו יודעים מי עשה את זה. המניע הוא ככל הנראה זה כסף בסופו של דבר, עניין כלכלי של לקחת את ספרי התורה ששוויים יותר מחצי מיליון שקל ולמכור אותם בשוק אפור, שחור, איך שלא תקראי לזה, בצורה פיראטית, ולהרוויח כמה גרושים לעומת העוול הקשה שנעשה פה לבני המשפחות. אנחנו שבוע נמצאים ומלווים את הגבאים, את תושבי שדרות, כולם פה נמצאים בתוך בקשה ומגיעים לתחנה ושואלים אותנו כל העת מה אנחנו עושים. ואני נתתי, אפשר להגיד את מילתי, שתחנת שדרות תעשה את כל שביכולתה על מנת להשיג את הספרים. אבל מי גנב ספרים גנובים? מי קונה אחר כך את הספרים הגנובים? איזה שוק יש לדבר הזה? כלומר, אנשים יודעים שהם קונים ספרים גנובים וזה מחיר מוזל, או שפשוט אין להם מושג? אני שמח שאין שוק לדבר הזה. והיה לגנבים, היה מאמץ קשה מאוד על מנת לנסות למכור אותם, וכנראה ללא הצלחה, ואנחנו... שמנו את ידינו עליהם לפני שהם הצליחו למכור אותם. אנחנו יודעים שספר אחד כמעט נמכר למישהו בצפון, אבל בסופו של דבר אני בהחלטה
קפצנו כל התחנה על מנת לבצע את המעצרים בזמן, ואם אפשר להגיד 100% הצלחה, גם הספרים וגם החשודים כולם אצלנו. אז ראינו בתמונות שהספרים חוזרים למקום שצריכים להיות בו, ספרי התורה, ואני רוצה לשאול אותך, שלמה, תן את הרגע שהספרים חוזרים. איך אתה מרגיש כשאתה רואה את הספרים אם אנשי המשטרה מגיעים אליך בחזרה? אני רוצה להגיד לך, אורי, ולך, שרון, ההתרגשות הכי גדולה, כל תעצומות, כל הכוחות שלי נפלו באותו רגע כשקיבלתי את ההודעה הזו שהספרים חזרו. פתאום אני רואה את התמונה ששלח לי עם כל הספרים מסודרים אחד לאחד, זו הייתה התרגשות נוראה. ובאותו רגע פניתי לקדוש ברוך הוא ואמרתי לו, ביקשתי ממך שתסייע בידי, ואתה מסייע בידי, תודה רבה לך, יום ראש חודש, ערב ראש חודש. זה המתנה הכי גדולה שאני יכול לקבל, ואנחנו נמצאים בחודש אדר. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, זה היום יותר מתמיד. עכשיו, אני רק רוצה להגיד משהו, המפקד כאן מצטנע, אבל אני רוצה להגיד לך שהוא שם את כל כובד המשקל שלו, את כל כובד המשקל שלו עם קציני המודיעין שהיו איתי בקשר כל היום, כל יום, ולא נח לרגע, העיניים שלהם לא נעצמו שם. טוב, נהדר. הוא הבטיח והוא קיים, הוא אמר עוד השבוע אני מחזיר לכם את הספרים, והוא קיים את זה. אנחנו רוצים להודות לשניכם. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה, תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ותראה מי יצטרף אלינו לאולפן. אני איתמר בן גביר, מה שלומך? העניינים ערב טוב. הכי חשוב, התחסנת? אני בדרך להתחסן, הייתי עד עכשיו עסוק במסע ומתן, ובכל מיני... אנחנו פה במסע התחסנות. אתה יודע כמה זמן זה לוקח? איפה תרוצים? חד וחלק, אני רוצה להתחסן. חייב להתחסן. ואני קורא לכל הציבור להתחסן. יפה מאוד. הסיפור הזה עם הרשימות, עורבא פרח. אתה יודע כמה זה לוקח להתחסן? כמה זמן? שניות. שניות. בדיוק. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה וממשיכים לדבר אחרי. התחזית בחסות. המכללה האקדמית אשקלון, לימודים לתואר ראשון ולתואר שני, כוכבית 9990. דוקטור גב ונטוצי בדיזיין סיטי מישור אדומים, חוויית עיצוב בינלאומית בישראל, דיזיין סיטי. חזית בחסות. המכללה האקדמית אשקלון, לימודים לתואר ראשון ולתואר שני, כוכבית 9990. ביתילי ו-ID דיזיין בדיזיין סיטי מישור אדומים, חוויית עיצוב בינלאומית בישראל, דיזיין סיטי. לא תאמינו מה שאני מספר לכם עכשיו. אתם תשתגעו. הערב אחרי החדשות יש, זהו זה. אני לא אירה. איך היה הדייט הראשון שלכם? לא היה הדייט ראשון. התנשקנו בסרט של אפס סיגל לפני שהיינו ביחד. אין דבר כזה בלי דייט ראשון. מה היית מעדיף? להשתמש במברשת שיניים של מישהו אחר, או בתחתונים משומשים של מישהו אחר? נראה לי תחתונים משומשים של מישהו אחר. מה? לכי, זה אני אמצא לך מישהו אחר. וזה אני קורא הצלחה. קרפול קריוקי עם אודי קאגן, ראשון, 10:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אני מתחילה להיות חברת כנסת. למה? יש המון דברים לתקן. מה זה מותק מורדכי? מה זה מותק מורדכי הזה? מותק מורדכי, החסור הדבר. לחדר שאני מטילה עלייך שיתוף פרלמנטרי, מאבנת אותך, מנטרלת אותך. עד לא מזמן הייתי משוכנעת שרפורמה זה נקבה של רפורמי. זה בחור בת 20, לא מכיר מנוע של איזה דלק היא נוסעת. מה המצבה הדמוגרפי של החבר? רצית אופוזיציה. זאת אומרת קואליציה. היא קואליציה? מותק בול באמצע. סדרה חדשה. בקרוב. היא לא מותק! תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. ביקיור לייזר. תאמינו לי. אתם תודו לי. ביקיור לייזר. קרית בטעם שוקולד. פוגשת קרם מפנק. קריות בלק.
אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. שוב שלום לאיתמר בן גביר. שלום, שלום. בעיצומו של קמפיין, אני מבין, אה? כן, כן. רץ. עובדים קשה. טוב, תעשה עכשיו סדר. מה יש בהסכם העודפים? כתוב שאתה תהיה בממשלה, או יושב ראש ועדה, או אני לא יודע מה? לא כתוב דבר כזה, והאמת היא, שניכם יודעים שזה הרי על הקרח. גם אם היה כתוב שאני לא יודע מה יהיה, מה זה משנה? אם אנחנו נהיה חזקים, ונתניהו יצטרך אותנו, אז ברוך השם, ייתן מה שצריך. ואם לא, הוא יפזול המרכז. דווקא לנו זה כן משנה. אז האם בכל זאת יש שם אותיות קטנות שכתובות ואנחנו לא יודעים מה? אני מבין שאת מאוד מודאגת שאני אהיה שר או משהו כזה. אני לא מודאגת, אני שואלת. מה אנחנו לא יודעים שרשום בפנים? כי אתה אומר, מה זה משנה? אם אתה אומר מה זה משנה, כנראה שכן כתוב. אני אגיד לך. אני מקווה שמי שמצביע לנו, באמת, ונאסוף הרבה מאוד מצביעים, כי לדעתי יש הרבה מאוד אנשים שרוצים אותנו, שרוצים שנהיה בממשלה, שרוצים שנהיה בקואליציה, שרוצים ממשלת ימין מלא מלא. ואני מבטיח לך דבר אחד, זה לא כל כך נורא כמו שזה נשמע לרוב השמאלנים. מה, נגן על חיילי צהל? נשמור על תושבי הדרום? נפסיק את הפרוטקשן? אבל אתה יודע שיש גם רבים שלא רוצים שתהיו ב... אני יודע, אני רואה את השמאל בהיסטריה. מה זה השמאל? בליכוד. בליכוד יש קולות, אני אישית שמעתי אותם, שאומרים לא רוצים את התמודדות. אתה צודק במדויק, אתה יודע מי הקולות האלה? זה אלה שבאים אליך לאולפן, ואומרים לך, אנחנו נעשה מדיניות של ימין, ימין. ואז פתאום, כשאומרים להם, נו, מה אתם עושים? תמיד יש להם תירוץ. פעם אחת אומרים, ציפי לבני אשמה. פעם אחת אומרים, גנץ אשם. פעם אחת אומרים, כחלון אשם. לא, אנחנו, הם לא רוצים. אבל היו ממשלות של ימין. אבל היו ממשלות של ימין, גם של הליכוד, שהם היו יחד עם ימינה, ושהרוב היה ימני. ולא ראינו שעשו כזאת מדיניות של ימין. אף פעם לא היה ממשלת ימין ימין. היום יש הזדמנות, אם אנחנו, בעזרת השם, נהיה חזקים, שתהיה ממשלת ימין על מלא. ותאמין לי, לרי, מה אני רוצה? אני רוצה טוב לארץ הזאת, אני רוצה טוב למדינה הזאת. את יודעת, מדברים עליי כל מיני כאלה שלא מכירים. היום, מישהו אמר לי, כתב איזה מאמר, בן גביר נגד החילונים, אני נגד החילונים, אבא ואמא היו חילונים עד יום מותם האחרון. אחי חילוני, כל מה שאני עושה זה למען הציבור, כל הציבור, חילונים, דתיים, שמאל. אתה יודע, אני הסתובבתי אתמול בגבעת שמואל, שם, כמו שאתה יודע, ימינה חזקה, בכלל, הציונות הדתית חזקה, וגם שם לא מעט קולות שאומרים לא רוצים את בן גביר, לא רוצים את עוצמה יהודית בתוך החבילה שהולכת ונוצרת. קודם כל זה לגיטימי, זה לגיטימי, אבל כנראה שאם יש הרבה שונאים, יש הרבה אוהבים. אבל אני אומר גם לאלה, כן. גם לאלה שבאמת מפחדים. אתם לא מכירים, אתם לא יודעים. אני מבין שיש סטיגמה, אני מבין שיש איזו דמות שהיא דמונית כזאת, בארץ נהדרת זה נחמד, אבל מי שמכיר אותי... מה סטיגמה? יש לך בהיסטוריה... יש לך את הרקורד שלך. חבילה שלך. מה החבילה שלי? הסיפור של רבין. שנרצחו 2,000 יהודים. הדוקטור המפורסם וכל הדברים... רגע, בואו נעשה סדר בדברים. זה נכון שאומנם רוב הדברים שמזכירים לי זה כמעט מגן שולה, אבל אני מוכן אפילו להתייחס אליהם. גן שולה לא משקיע, מסתבר. אורי, אני עמדתי מאחוריך בהפגנות, נכון? צעקתי. אפילו יותר. מזה. אפילו יותר מזה, בהפגנות, אפילו יותר מזה. כשנרצחו אנשים, כשנרצח העם שלי, צעקתי מדם ליבי. עכשיו עברנו 30 שנה אחרי. אני לא אותו איתמר הילד. אז אני כן, עדיין נלחם למען המדינה, ואני כן, לא רוצה שאיבא יזבק ומועמדת מספר 7 במפלגת העבודה, שאומרת שהחיילים שלנו הם נאצים, לא רוצה אותם בכנסת, אבל מכאן ועד להפחוך ולהפחיד, איפה? נתניהו הולך ופונה לקול הערבי, ומדבר גם איתה, ומנסה לשכנע גם אותם. זה משהו שמפריע לך? לא, קודם כל אין לי בעיה עם ערבים כערבים. מי שנאמן למדינה הזאת, אהלן או סהלן. הבא שלי עם אלה שזורקים בקבוקי תבערה, עם אלה שרוצים שלטון חליפות כאן, עם אלה שרוצים לרצוח לא רק אותי, גם אותך. איתמר בן גביר, אין לי בעיה עם ערבים, זה כותרת. לא, אני תמיד אמרתי את זה. תמיד אמרתי את זה. אבל אני כן אומר דבר אחד, שמי שפוגע ביהודים, אני לא יכול להבין איך מישהו שרצח תינוק, כן, מחבל, יושב בכל, מקבל חשבוננו, אוכל, לימודים, אני יודע מה, חפלות, בקלאוות, רק בישראל יש דבר כזה. יש מצב תקן באופוזיציה, אתה יודע את זה. נכון. אוקיי. אז אני מודה לך על השיחה. תודה רבה. ולך להתחסן. לך להתחסן, כן, חולה. עד וחלק. אנחנו בקריאה, ללך להתחסן. אם כבר שלחת לו ראש, למה לא התחסנת? כבר התנצל. אם התחסן, אני התחסן. טוב, אורי, תראה, זה ממש מעשה טוב. מדובר על אופיר דהן, שהוא נתקל יום אחד, לפני שבועיים באיזשהו פוסט, והבין שיש איזו קשישה ערירית בת 80, שזקוקה לעזרה. תראה מה הוא עשה. שלום לך, מאיר. שלום וברכה. אז אתה נתקל בפוסט בפייסבוק שאת אומר, חייבים לעשות משהו, ואתה פונה לאנשים ומקבל הרבה מאוד סיוע. ספר לנו על זה. אני ביום רביעי, לפני שבוע וחצי, נתקלתי בפוסט שאיתי העלה, שרועי העלה,
והחלטתי לקחת על עצמי את המשימה הזו. לא ידעתי בדיוק מה הסיפור. למחרת ביום חמישי הגעתי לבית, שמעתי את הסיפור, ראיתי כבר שיש כמה אנשים שנרתמו למשימה, והחלטתי לקחת אותה ולהוביל אותה הכי גבוה שאפשר. אתה יודע, אנחנו רואים עכשיו את התמונות של הבית. הבית היה במצב לא פשוט, נכון? חריד. לא פשוט, לא פשוט. ברגע שראיתי את זה לא יכולתי להתעלם. בתור מעצב פנים, לראות שבן אדם חי בסביבה כזו, זה חרה לי מאוד, והחלטתי לעשות מעשה. אז מה עשית? ברגע שהעליתי פוסט, קודם כל התחלתי לתכנן מה הוויז'ן שלי לבית, איך אפשר לעשות אותו בית ראוי, ולא רק ראוי, אלא בית שכולנו היינו רוצים לגור בו. ולעתי פוסט עם בקשה לעזרה, ופשוט בגלל שאני בתחום, המון קבלנים ואנשי מקצוע ראו את הפנייה, ופשוט ב3-4 ימים נרתמו אנשים, זה היה מרגש. כולם תרמו, כל הבית הזה מאפס בתרומה, מקרמיקה לחלונות, לדלתות, למזגנים, לדוד שמש, למטבח, name it, גופי תאורה, ריאות, הכל יהיה פה חדש. והכל אנשים תרמו, זה מדהים, הענות מדהימה. הכל אנשים תרמו. התחילו אנשים לפנות אליי גם בתרומות של יד שנייה, ואני פשוט התחלתי לסנן, כי הכל הגיע חדש. הכל יהיה פה חדש. כל המוצרים חדשים, כל המוצרים הם תרומה בסופו של דבר. תגיד, כמה אנשים בעצם בסופו של דבר השתתפו מעשית בביצוע של השיפוץ הזה? בביצוע של השיפוץ הזה יש קבלן שהוא הראשי, שהוא איזי דור, שהוא נרתם לפרויקט והוא מוביל אותו. זה זו שאנחנו רואים מאחוריך, נכון? ביום ראשון. כן, זה שאתם רואים מאחוריי. מיריה. והנה גם מיריאם פה. וכולם סייעו בפרויקט הזה. כולם סייעו בפרויקט הזה, כולל תרומה של צבע מחברות צבעים, ותרומה של חומרי בניין, ו... איזה יופי, איזה תמונה יפה. אנחנו רואים עכשיו את מיריאם, נכון? שזה היה הבית שלה. כן. מין נכון, כזה מקום לארגון שיפוצים. חדר קטן ליד בית. ואיך היא הגיבה? היא פשוט גרה בחדרון, היא בשוק, היא לא מאמינה, היא קצת חוששת, שעושים לה איזה סיבוב פה, איזה סרט, אבל בגדול היא אחרי כמה ימים התעשתה ואמרה, זה נראה כמו בית מהסרטים. רק בסרטים רואים דברים כאלה. זה מעלה לך, אתה אומר שיש המון... היא עוד לא יודעת מה מצפה. היא עוד לא יודעת מה מצפה, מה הוויז'ן שלי לבית שלה. אתה אומר, היא תופתע עוד יותר אפילו. אז אנחנו רק בדרך, אתה אומר. היא רואה עכשיו... אנחנו עכשיו בהתחלה של השיפוץ. אנחנו רק בבניית המעטפת. תגיד, אתה אומר שיש כל כך הרבה הענות. אתה אומר שיש כל כך הרבה הענות, אופיר, ואפילו ברמה שאתה כבר מסנן ואומר לא, זה גרור לך באיזשהו מקום אולי לרצות לסייע... לעוד אנשים קשי יום באופן הזה? ברור, תמיד אני אשמח, אבל את יודעת, זה פוגש אותנו במקומות שאנחנו לא מוכנים ולא מתכוונים. זה מגיע מתוך איזו תחושת בטן ובתזמון הנכון, בזמן הנכון, ואתה אומר, אוקיי, אני הולך על הדבר הזה, וכשאני הולך על משהו, אני הולך עליו עד הסוף. כל פרויקט שלי הוא מאלף ועטף. אז גם במקרה הזה לא עשיתי הנחה בשום דבר. גם כשאנשים תורמים, אני דורש מהם דברים בצבע הנכון, בשילוב הנכון. טוב, אופיר, אז ריגשת אותנו וגם שימחת אותנו. בוודאי את הקשישה שזקוקה לכל זה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. כן, מקסים. איזה איש טוב, אה? לגמרי, אופיר. כן, מתגבשת תנועה של צופים שמבקשת להגן, להפסיק לשאול אותך שאלות על השאלים.
יש אנשים שמתייצבים מאחורייך. אנחנו נמשיך לדבר. את יודע למי יש היום יום הולדת? מי? לליאת רגב. שלום. שבאתי לי עוד יום אחד להיות צעירה, כי זה מחר.